שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת קורח. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליה ואון בן פלט בני ראובן ואנשים מבני ישראל ויקום לפני משה ואנשים בני ישראל 50 ו-200 נשיאי העדה כראי מועד אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם רב לכם ככל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני ומדוע תתנשאו על קהל אדוני. וישמע משה ויפול על פניו וידבר קורח ואל כל עדתו לאמור בוקר ויודע אדוני את אשר לו ואת הקדוש ויקריב אליו ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. זאת עשו קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו תנו בהן אש שימו עליהן קטורת לפני אדוני מחר והיה האיש אשר יבחר אדוני הוא הקדוש רב לכם בני לוי. ויאמר משה קורח שמעון בן לוי המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל להקריב אתכם אליו לעבוד את עבודת משכן אדוני ולעמוד לפני העדה לשרתם ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך וביקשתם גם כהונה. לכן אתה וכל עדתך נועדים על אדוני ואהרון מהו כתלינו עליו. וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליה ואמרו לא נעלה המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש להמיתנו במדבר כי תסתרר עלינו גם יסתרר אף הוא על ארץ זבת חלב ודבש הביא אותנו ותיתן לנו שרן נחלת שדה וחרם העיני האנשים מהם תנקר לא נעלה. ויחר למשה מאוד ויאמר אל אדוני אל תפן אל מלחתם לא חמור אחד מהם נשאתי ולא הראותי את אחד מהם. ויאמר משה אל קורח אתה וכל עדתך נועדים אתה וכל עדתך יהיו לפני אדוני אתה והם ואהרון מחר חוש כל איש מחתתו ונתתם עליהם קטורת וקרבתם לפני אדוני איש מחתתו 50 ו-200 מחתות ואתה ואהרון איש מחתתו וכו'. יש פה עריכות דברים, מטבע הדברים ודאי אתם מכירים, הכתוב פה בהמשך זה תמיד נגרע אותי לקרוא עוד ועוד, כאילו זה פעם הראשונה, התורה שלנו תמיד אתה קורא אותה והכל נראה לך חדש, כל יום יהיו בניך כחדשים, אבל רבותיי צריכים לדעת. צריך כאן לפתוח את הראש ולהבין במי אנחנו מדברים. אנחנו מדברים באדם גדול מאוד, קורח שפיקח היה מה רעה לשטות זו לבוא לחלוק על משה. מה אתה עושה? אינו התעתו. אינו התעתו. רבותיי, כמה פעמים בחיים של האדם, העין של האדם מטעה אותו. יש לאדם שלוש עיניים. שניים זה אלה, ואחד זה עין השכל. מה שאתה רואה בעיניים, התרגום בא פה. מי שהיה יודע איך עובדות העיניים שלנו, זה פלא פלאות. העין מצלמת. התמונה נכנסת למוח. המוח מכניס אותה לתוך, מטביל אותה בתוך איזה חומר מיוחד, ממש פיתוח פילים. תראו איזה מהירות זה, ואתה באותו שנייה רואה. אם היית צריך לחכות, רגע, חכה, התפתח הפיל, שנייה, היית נכנס עם אוטו שלך בתוך הפח של הצפרדע. פלא פלאות. אבל חוץ מהעין הזאת, של פיתוח הפיל, מה אתה רואה? יש עוד פיל, רבותיי, מעל הפיל הזה, שזה פיל שנותן לך להבין את מה ראית. ראיתי. מה אני צריך להבין ממה שראיתי? פרשת שבוע קודמת מסיימת ולא תתור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. תגידו לי, זה הסדר? כולם שואלים. אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? איך הסדר? הלב רואה קודם, העין רואה קודם. עין רואה, לב חומד, למעשה גומרים, זה מתחיל מהעין. היה צריך להיות כתוב ולא תתור אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. אז איך כתוב אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? מה שאתה רוצה לראות, מה שהלב שלך רוצה לראות, זה שהעין שלך תראה לך. תדעו לכם רבותיי, האדם רואה מה שהוא רוצה לראות ולא את מה שהוא רואה. שתי אנשים יכולים לראות אותה תמונה וכל אחד יפרש את המעשה אחרת לגמרי. זה פשוט לא יובן כי יסופר. מה אתה בחרת לפרש את מה שראית? כמה הלב שלך טוב, אתה תפרש לטובה. כמה הלב שלך אחור, אתה תפרש את זה לרע. מה אתה בוחר? אשרי תמחר ותקרב ושכון חצריך. מה אני באמת מחפש בחיים שלי? אני מחפש טוב? כי הטוב ידבק בטוב, אומרים חז"ל. הצדיק רואה טוב. הרשע בוחר ברע. נפש רשע הבאתה רע. מחפש רק מרע. הצדיק תמיד מחפש להצדיק את קונו, אומר הבעל שם טוב, והרשע מרשיע חס ושלום כלפי מעלה. אתה צריך להסתכל ולראות את הדברים לאשורם, ולנסות להתבונן. מה כן יש לי? לא מה אין לי. חכם ראשי תיבות חסי כוס מלאה. זה חכם. אל תסתכל על מה אין לך, אלא מה יש לך. מה השם נתן לי?
כמו שדיברנו בשבועות לפני שבועיים, צריך לדעת להיות שמח גם בקניינים הרוחניים, גם על זה נאמר איזו עשיר השמח בחלקו. לא לקנא בחלקו של האחר. קורח ראה שלא קיבל את הנשיאות, וקיבל אותה לצפן בן עוזיאל, והתכפר על כל העולם, על משה ועל התורה. אמר למשה, המצאת את התורה מהראש שלך, למה נשמח הפרה שאת הצית לפרצת קורח? לפי שקורח מה עשה? הלך והביא את כל הסנהדרין, והלביש אותם בבגד תכלת, ובא למשה, ושאל אותו, תגיד לי, בגד תכלת צריך ציצית? אמר לו, כן, יש לו 4 כנפות. אמר לו, תגיד לי, אתה רציני, אתה עובד עלינו. איך יכול להיות שפתיל תכלת אחד פותר בגד שלם, וכאן בגד שלם של תכלת לא יפתור? בית שיש בו מלא ספרי תורה, שואל קורח, מפסיף לשאול, צריך מזוזה או אין צריך מזוזה? אומר לו, מה שצריך, כתוב מזוזה צריך או משורך, מה זה משנה בשטור הבית? תגיד לי, מזוזה קטנה שיש בה שתי פרשיות, שמע והם שמע, פותרת בית שלם, כל הבית ספרי תורה שיש בו את כל התורה כולה עם כל הפרשיות, ביחד עם פרשת קריאת שמע, שמע והם שמע, לא יפתור את הבית? אתה המצאת את זה מהראש שלך, וכמו שהמצאת את זה, את כל התורה המצאת מהראש שלך. תראו לאן הלך. תראו לאן בן אדם הולך לכפירה מוחלטת באלוקי ישראל, בתורה. כפירה! מה קרה? היינו התעתו. רותי, כמה אדם צריך לפחד שהעין שלו תתה אותו בעולם הזה? כמה העיניים שלנו מטעות אותנו? כמה העיניים שלנו סוחבות אותנו למחוזות זרים ומוזרים? כמה אנחנו מחפשים תמיד להיות מישהו אחר, ולנסות לחכות את השני, תנועת העדר, מה הוא עושה, גם אני אעשה. לא, לא, נשמה שלי, תישאר במקומך, אתה נוסע אהרון קורח, תהיה שמח בחלק שלך, כמו שאמרנו, משורר ששיער, שוער ש... סע קדימה! איך אתה הולך לחלוק על משה? לאבד גם את החלק שיש לך. לא יהיה לך כלום, גם לה הבעה קרנה. עודנה דאבו לגזיזו מניה, גם מה לחפש קרניים, גם את האוזניים הוריד לו. למה אתה הולך לחפש ולגעת במה שלא שלך? רבותיי, כל מי שמחפש לגעת במה שאינו שלו, גם את מה שיש לו לוקחים ממנו. לפתוח את העיניים. אינו התעתו, הלו, תפתח דיני השכל חזק מאוד. איך פותחים דיני השכל? והאיר עינינו בתורתך. על איזה עיניים אנחנו מדברים שהאיר הקדוש ברוך הוא בתורתו? מה, העיניים האלה? נלך לאופטיקאי. מה, אתה לא רואה? האיר עינינו בתורתך, עיני השכל. שהעיניים שלי שבשכל יהיו פתוחות. יהיו גלויות, שאני לא אכנס למחלוקות. כמה הדבר הזה נורא מחלוקת. הרב שטיינמן עליו השלום מסופר עליו, הוא היה אומר, כשמדושם המקובלים ידוע, כל פרשת שבוע יש לה את הסגולה שלה באותו שבוע. אמר בזמן של פרשת קורח יש סגולה למחלוקת, סגולה. הוא אמר בפרשת קורח אולי מקבל קהל, רק לברכה, לא לעצה, שלא ידברו איתו מחלוקת. עד כדי כך הרב שטיינמן אומר, אני לא מקבל, בשבוע הזה אין דלת. מי שרוצה שיביא פתק לברכה וזהו הביתה. למה? זה שבוע של מחלוקת. צריכים לדעת כמה צריך להתרחק מהרע, כמה צריך לברוח ממנו. אל תנסה להיות מה שאתה לא, אח שלי. אל תנסה להיות מה שאתה לא. מה שאתה טוב פה, תעשה אותו הכי טוב. קורח, אתה נושא ארון. המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל. לשרתו, בואי נה, אתה לא דלת העם, אתה לוי, אתה יש לך מעלה, מה אתה צריך להסתכל למש... על, על, על נשיאותו של יצפן בן עוזיאל? ואחרי זה הוא עובר לאהרון? למה אתה כהן? אתה משה, לקחת לך את המלוכה. משה רבנו היה נקרא מלך, וישביעי בישורון מלך בית הספר השם, יחד שבטי ישראל וחזל מי זה מלך, זה משה רבנו. ואחיך עשית אותו כהן גדול. יאללה, לקחת את כל המשפחה שלך. יאללה, זה הכל שלכם, מה זה התורה שלכם? התורה שייכת לכל ישראל, מי אתה בכלל משה רבנו? אוי, וואו. ומה הם חושדים את משה רבנו? מדוע תתנסו על קהל השם? על משה רבנו אומרים תתנסו, אתה גאוותן, הוא אומר למשה. מה? התורה מעידה, והאיש משה ענב מאוד, בורא עולם מעיד, מכל האדם אשר על פני האדמה, בכל ביתי נאמנו, אתה אומר משה רבנו גאוותן? וישמע משה ויפול על פניו מלמד שחשדו כל ישראל מנשותיהם. שמעתם? כל ישראל, חברים של קורח, חשדו שמשה היה מאישה שלהם. יש דבר יותר מופקע ועזוי מזה? משה פירש מאשתו. הוא ילך לאישה של מישהו. משה רבנו שעולה פה אל פה, אדבר בו במראה ולא בחידות. עמדו וישמע עם היצווה אדוני לכם. כך אומר משה רבנו למי? משה רבנו אומר לאלה שהיו נשאו את ארונו של יוסף או למישאל ולצפן שבאו ואמרו לו למה נגרע לבלתי הקרב קרבן השם במועדו, מה אמר להם? עמדו וישמע מה יצווה השם לכם. רשי במקום מביא חז"ל,
אשרי ילוד אישה שכך מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. אולי לא ספק אפילו. שנייה, אני שואל את השם. ריבונו של העולם, כן משה, מה הדין? ואתה לא ילחות פסח שני. בנה, תגיד לי, אתם מבינים על מי מדובר? בוא, בא, ככה, צועק, מבזה, עושה צחוק. מה קרה? קורח. רבותיי, תדעו לכם, קורח זה אבדה. המרגלים זה אבדה. רבותיי, זה אנשים גדולים בעם ישראל. כואב. למה? וכל אלה שהלכו איתו. למה אתם הולכים אחריו? הוא טעה, גם אתה טועה. רבותיי, זה אחד הדברים הנוראים, תנועת העדר. קורח שם, אז אני אלך איתו. מה אתה הולך איתו? אשתו של און בן פלט הייתה חכמה. און בן פלט, אתה היה משבט ראובן. הוא בן ראובן. אוי לרשע, אוי לשכנו. און בן פלט היה איתם באותו חמולה. כולם יודעים את הסיפור. אותו יום שהם היו צריכים להגיע, להיות לפני משה, ואז האדמה נפתחה, אשתו של און בן פלט אומרת לו, תגיד לי, אהבל כמוך. איך אתה הולך לחלוק על משה? תגיד לי, נפלת על השכל שלך? עם מי אתה מתעסק? תגיד לי. מגרד לך הגוף? תגיד לי, מגרד לך הגוף? אתה רוצה למות? אתה רוצה לסבול? מה אתה עושה? הרי משה רבנו יהיה מלך, הרי מהרון יהיה, או למשאל בן צפן, מה שיהיה, אתה תשאר אותו דבר. אתה תשאר אידיוט. אידיוט זה לא טיפש, אידיוט זה פשוט. זה לא אנגלית, אנגלית זה אידיוט. בעברית, אידיוט, כהן אידיוט זה לא כהן מטומטם. כהן פשוט, כן? מישהו פעם אמר, אתה אידיוט. אבא שלך אידיוט. הוא נכון, גם אבא שלי אידיוט. מה אתה מטומטם, אתה אומר אבא שלך אידיוט? אידיוט זה פשוט, נשמה, זה לא, הוא לא כהן גדול, לא כהן, כהן אידיוט, כהן פשוט. אז אם זה יהיה, אתה תשאר למטה. אז מה אתה נכנס באמצע? אמר לה, כמה את צודקת, אשתי. איך חזל אמרו? חכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תהרסנו. יש אישה חכמה בונה את הבית, אישה בונה אישה הורסת. ואיוולת, אישה טיפשה, בידיה תהרסנו את הבית שלה. מי זה חכמות נשים בנתה ביתה? זה אשתו של און בן פלט. מי זה איוולת בידיה תהרסנו? זה אשתו של קורח. מי הדליק את קורח? אשתו. מה היא אומרת לו? קורח, הרי בהתחלה קראנו פרשת בעלותיך שאהרון הכהן היה צריך ככה תעשה ללוויים לטהרן. הרי צריך לקדש את הלוויים לעבודת בית המקדש. מה עשו? והעבירו את הער על כל בשרם. יודעים מה זה? לוקחים את הער, מורידים לו את הגבות. מורידים לו את הריסים. מורידים לו את הזקן. כל השערות בגוף. הבן אדם יוצא כמו דלעת. יודע מה זה? חלק. תראו לעצמכם רבותיי, קורח, יש לו זקן עד פה. רב גדול, זקן עד פה, פתאום חוזר הביתה, אתה רואה קוז'ק. רעד! אין זקן, אין שערות, אין גבות. והארון לוקח את הלווים ומניף אותם תנופה כמו כבשים. מעלה, מוריד, מוליך, מביא. תגיד לי, מה, אתם כבשים? אשתו אומרת לו, תגיד לי, מי אתה? קורח. קורח. מי עשה לך ככה? אמר לה משה, יופי, תמשיך ללכת אחריו, נראה לאן תגיע. זו האישה שעשתה את כל המלגה. אשתו של און בן פלט הייתה חכמה. היא אמרה לבעל שלה, חמודי, אתה הולך למות. תדע לך, אתה מתעסק עם אישה, אתה הולך למות. אתה בצרות. מה אני אעשה? נתתי להם מילה. וואה, וואה. הוא נתן להם מילה. אתם מכירים את אלה? בעלי האמת. אלה בכל העבריינים הם בעלי אמת. אחי, נתתי מילה של גבר. אבל אתה הולך לרצוח. כן, אבל זה מילה, זה. תגיד לי מה, אתה השתגעת על השכל שלך? ולקדוש ברוך הוא לא נתת מילה. הרי לפני שנולדת, חז"ל אומרים, על הפסוק, כי לך תכרע כל ברך, תשמע כל לשון. תכרע כל ברך, זה כולם בסוף קוראים ברך לקדוש ברוך הוא, מפאים, מפאים, שמאלנים, אינדיאנים, כולם. למה? בקבר, זה קורא כל ברך. כולם בסוף קוראים ברך. זה במוות. תשבע כל לשון, לפני שהאדם נולד, רבותיי, יש טקס השבעה בכותל, לחיילים. זה טקס השבעה קטן. היה טקס השבעה לכולנו, לכל יהודי בעולם. לפני שנולד, השביעו אותנו, כל אחד. תשבע, אני אומר, הקדוש ברוך הוא שתהיה צדיק ולא תהיה רשע. אני נשבע שאני אהיה צדיק. כל אחד מאיתנו נשבע. יבואו לשמיים ויראו לו, אתה נשבעת, תראה, חיית. לא היית צדיק, היית צדיקת. תראה, אני אהיה אהבל. מה עשית? זה מה שאתה עושה? נשבעתי ואקיים, מה אומר דוד המלך, אני נשבעתי ואני מקיים לשמור משפטי צדקך. אני לא סתם נשבעתי, השבועה שלי עומדת וקיימת. אבותיי, אשתו של און בן פלט מבינה מה קורה כאן.
מבינה איפה הבעל שלה עומד, באיזה פרשת דרכים מטורפת, אומרת לו, בעלי, אתה השתגעת. אמר לה, בוא, לפחות לפני שאתה מת, בוא נשתה יחד כוס יין, במקום לחיים, נגיד לך למוות. נתנה לו לשתות יין, שקטה אותו עד שנהיה מסתול, זרקה אותו למיטה ישן, כיסתה אותו, הגיעו החברים שלו לקרוא לו, ללכת אצל קורח. מה עשתה? ישבה בחוץ, ועשתה עבירה לשמה. הגמרא אומרת, גדולה עבירה לשמה, ממצווה שלא לשמה. הורידה את המטפחת שלה וגילתה את שערותיה ברשות הרבים, שדבר שזה אסור. הוציאה את המטפחת והתחילה להסתרק. הם ראו אישה, באו לקרוא לו. ראו אישה מסתרקת, ברחו! אמא לי, אישה נשואה! ברחו! כל הידע כולם קדושים, ברחו! און בן בנט נשאר לישון. הם נטבעים באדמה ונבלעים ואון יושן. הוא קם, הוא אמר לה, איפה החברים שלי? הם לא באו. הוא לא באו, ואיפה הם עכשיו? למסע, יצאו למסע למרכז האדמה. מה? נבלעו, ירדו חיים שאולה. אתה ישנת. אתה היית צריך להיות איתם בפנים. תנה, אומרת הגמרא, למה נקרא שמו און? שכל ימיו ישב בענינות. ענינות זה כמו עונן בר מינן. היה בוכה על איך העיז בכלל לחשוב על דבר כזה. אבל אשתו הצילה אותו. קצת שכל רבותיי, קצת שכל. אל תחפש להיות בתנועת העדר. אל תלך אחרי כל העולם. כולם מתלבשים ככה, אני מתלבש ככה, כולם אוכלים ככה, נשמע, כולם נשמע מוזיקה כזאת, כולם עושים קעקוע, אני עושה קעקוע, כולם עושים מגיל באוזן. תפסיק, תפסיק לבלבל את המוח, תפסיק לחיות כמו כולם. תחיה מה שהקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא רצה שתהיה כמו כולם, היה עושה. אז היה עושה אותנו יהודים שנהיה שונים מהגויים? מה, ככל הגויים בית ישראל? אז מה אתה? מה אתה יהודי? ספר לי, מה עושה אותך יהודי? מה עושה אותך בנו של מלך מלכי המלכים? מה עושה אותך שונה? ספר לי. מה הופך אותנו, רבותיי, להיות בניו של מקום? קיבלנו תורה, ומה? ובאים לרקוד את ה... תאהוב לתורת פיך? באים לרקוד את הישמחו השמיים? על מה השמיים ישמחו? על אהבל כמוך? מתנהג כמו גוי ובא רוקד עם הספר? זה נראה לך רציני? לא תארת משפחה, לא שבת, לא קדיש, לא קדושה, לא תפילין. לא, לא, לא. מה העניינים, מה אח שלי? אתה התבלבלת בדרך. מה אכפת לך מה כולם עושים? אני לא הולך אחרי כולם. רבותיי, אל תשנה. מצעד הגאווה. איזה גאווה זה להיות מטומטם. פעם היה יום הגאווה, עכשיו זה נהיה חודש הגאווה. וואלה, עקפו אותנו, לנו יש הכי הרבה זכור למועד. שבוע, בר מינן, חודש. מצעד מבצעים של חודש הגאווה. מה המבצע? מה המבצע? הגאווה. מה גאווה? גועל נפש. בושה וכלימה. אדם שלא מזהה את עצמו, אנשים... אני לא סגור על עצמי, אני רוצה להיות איש או אישה. לא יודע, נראה. מורה בבית ספר! בושה! זה מורה, זה סורר הוא מורה. בבית ספר, בתחילת שנה, רבותה, הייתה כתבה. שואל ילד וילדה. ספר חילוני כמובן. איך אתה רוצה שאני אפנה אליך? באתה או באת? איך את רוצה שאפנה אלייך? באת או באתה? אתה צריך בעיתה. אתה קורא לעצמך מורה? אתה לא מתבייש? גבר מתחתן עם גבר, אישה עם אישה, אנשים בטורפים על כל השכל, והם הגאווה של העולם, וכולם מצדדים בהם, ומי שלא מצדד בהם נמחק מהמפה. מה זאת אומרת? אתה לא איתנו. הכל נעשה ברגל גסה. רבותיי, אנשים שהם לא שמאלנים, לא שמאלנים בדעות, הופכים להיות שמאלנים, כי אם לא, אתה לא אין, אתה עף מהמפה. הכל אצלם זה נעשה בתלישה, הם לא רואים אותך בכלל. למה כל החברות הגדולות נהיות שמאלניות? מה אתם חושבים, שזה באמת הם רוצים? הם לא, הם עפים מהמפה. תנועת העדר, יש שם אחד שיושב למעלה ודואר להם על הגב שלהם. הוא יושב להם על הגב, הם כמו סוסים, כמו חמורים. אח שלי, את החיים שלך אל תמכור, אל תיתן לחיית נפש תורך, אל תיתן לחיית נפש, חיות שצדות נפשות את התורה שלך, את המצוות שלך. תבין שאתה יהודי, תבין שיום אחד תצטרך להיות ניצב לפני השם. כל ההפגנות האלה וההזדהויות האלה, ושאתה מראה את עצמך כאילו אתה, וואו, איש נאור, אתה נאור, אתה מנוער ורק מכל טוב. אתה לא מבין אחרי מה אתה הולך וילכו אחרי האבל ויאבלו. אדם מנסה להיות משהו לא, איש מנסה להיות אישה. אתה איש תהיה איש. תשעתי אישה, מכניסים לילד ספקות. מה אתה רוצה להיות? רוצה להיות ילד או ילדה? אבל לא חשבתי על זה, אני אחשוב. למה?
למה ילד? רבותיי, בארצות הברית המטומטמים האלה, החולי נפש האלה, הוציאו חוק שכבר ילד מגיל 9 מותר לו לשנות את מינו. והורה שיעיז להתנגד לזה עתיד למאסר. אתם הבנתם על מה אני מדבר אתכם? ואנחנו לומדים מהמטומטמים האלה. ארצות הברית, אמריקה, עם ריקה, עם של אנשים ריקים ופוחזים, בלבלי מוח. מה? זה, מה זה הדוגמה שלנו? זה ככה אנחנו רוצים להיראות? מנסים להיות מה שאני לא. אתם יודעים, קראתי סיפור מדהים. פעם היה איזה דוב אחד הולך ביער. אבל הוא הזדקן, מסכן. כבר לא מצליח לצוד, לא כלום. הוא כבד כבר. הוא גר. ירוץ אחרי הילה. להשיג אותה בחיים. שפנו לא יכול לתפוס. מסכן, נהיה רעב. מה עושים? חשב, אמר יש לי רעב. אני הולך, אני מטיע את עצמי לעבודה בספארי. לא משנה, יהיה בכלום, אבל אין מה לאכול. מגיע לספארי, שלום אדוני, שלום, כן, מה? הרב דוב, מה אתה רוצה? אני רוצה לבוא לספארי, לעבוד. נהיה בספארי, יש לכם דוב. הנשמה, דובים יש לנו. לא חסר, אבל... אז מה אני אעשה? אני רוצה. יש לי משהו אחר בשבילך, אם אתה רוצה, אומר לו המנהל. אומר לו, מה יש לך? אומר לו, תראה, האמת שאין לנו קוף. אם אתה מוכן להיות קוף, תבוא. איך אני אהיה קוף? אבל אני דוב. תהיה קוף. אני לא יודע מה זה קוף, איך קוף עושה. מה אני אקח אותך לקורס, יש מישהו נזמיד לך אותו, עושה לך קורס זריז, תהיה קוף על הכיפה. טוב, אכפת לי, נהיה קוף, אני מוכן להיות גם גיגואנה, תן לי לרול. אין בעיה. לקח אותו, לימוד אותו, יעשה ככה, הוא יקפוץ על העץ, יעשה סלטות, יעשן סיגריה, קוף ג'וני מפתח תקווה, יעשה להם כל מיני חרטות, ואנשים יהיו מבסוטים, יעשו כפיים, ויאללה, הספארי יעבוד. בסדר, יאללה, אכפת לי. אמנם על העץ הוא היה קצת כבד, כי הוא בכל זאת דוב הוא שם, אז היה לו קצת סיבול, אבל בסדר, אנשים אכלו את הלוקש. בקיצור, רבותיי, אבל בעיה אחת העיבה על רוחו של הדוב. מה קרה? מביאים לו אוכל של קוף. מביאים לו בננות, מביאים לו בוטנים, תגיד מה אתה עושה צחוק. זה דוב, זה בטטה, זה צריך לאכול בשר ערימות, מה אתה מביא לו? זה אפילו לא נכנס לו בחור של השן, מה אתה מביא לו? מה עושים? הדוב הזה יום, יומיים, שבוע, אומר, שמה, בקצב הזה הוא הולך למות. מרגיש שהוא גובע. אם אחד אמר, רבותינו לומדו אותנו, אם אין אני למי לי. אני חייב לראות איך אני מציל את עצמי. מה עשה? התחיל להסתובב בין הכלובים. הסתכל, קנגרו, ג'ירפה, גמלים, נמרים, אחיות. היי, דובים! יא! הנה, נכנס בפנים. מה נשמע, אחי, אחים שלי? חי רעי, חיבוקים. מה ידי, מה קורה? שוש, אוליים, כיף, כפליים, נן, עניים. מה, אחי, הכל טוב? הכל טוב, שמע. יאללה. מה קורה? מה? מאיפה אתה? אמר לו, אני... אני פה. הוא מסתכל לצד, הוא לא מאמין. הדוב פה יושב, הרי מה של בשר לי, הדוב הוא לא אוכל, וזה יוצא לו ריר. הוא אומר, תגיד, אחי, זה לא קשה. למה אתה לא אוכל? מה, אני אגיד לך את האמת? אני לא דוב בכלל, אני קוף. הוא אומר, מה? אז מה אתה עושה פה? אני באתי לעבודה, אמרתי להם שאני קוף. אמרו לי, אין לנו עבודה לקוף, חסר לנו דוב, תהיה דוב. מה אתה אומר? ואני דוב, ואני עשו תיקוף. וואלה, יש לי רעיון. אני איפה הדובים? אין לי מה לאכול. אתה תהיה איפה הקופים. תראה, אתה לא אוכל כלום, תאכל שם את הבננות. ויאללה, שלום עלייך נפשי, שלום על ישראל. יאללה, הולכים למנהל. מגיעים למנהל. כן, מה אתם רוצים? שמע, אדוני, אנחנו נפגשנו. יפה מאוד, אני שמח מאוד על הפגישה. מה עכשיו? אנחנו לא רוצים לעבוד ככה. אז מה אתם רוצים? שמע, אני קוף. והוא דוב. ואתה תקוף שמת בדוב, את הדוב שמת בקוף, תגיד מה זה מצד הגאווה פה? הלו, שים אותי, הקוף, איפה הקופים? דוב איפה הדובים? מה פתאום, אתם לא תשנו לי סדרי בראשית, זה הספארי, לא רוצים, אתם פוטרים, לכו מפה. אומר לו הדוב, תגיד לי, מה אתה חמור? מה יש לך אתה? אומר לו, כן, אני חמור. בא לו, מה? אומר לו, אני חמור, אני באתי לפה, חיפשתי עבודה. אמרו לי, חמורים יש לנו. אמרו, יש מנהל להיות, אתה רוצה להיות מנהל? אמרו לי, כן. אמרתי, כן, שמו אותי מנהל. מנהל חמור. מה אתה מצפה שיהיה שהמנהל חמור, מה אתה מצפה שיהיה? הדוב זה קוף, הקוף זה דוב. שהמנהל חמור, אז הוא לא מבין שקוף זה קוף ודוב זה דוב. שהמנהל חמור לא מבין שבן זה בן ובת זה בת, לכל אחד את הייעוד שלו. שהמנהל חמור לא מבין להעריך את מקומו. איזה הוא חכם, המכיר את מקומו. רבותיי, קורח לא הבין להעריך את המקום שיש לו. משה רבנו אומר לו, יא חביבי, אמעט מכם, כוח, תירגע, הכל בסדר, למה אתה עושה בלגן? חבל, זה לא ייגמר טוב.
אבל אתה איפה שיש מחלוקת, זה לא נגמר טוב. זה לא נגמר טוב. וזה בכלל לא מחלוקת, אומר המדרש האותיות, חלק מוות, בר מינן. מה אתה עושה מחלוקת? מה אתה עושה מחלוקת? אני יושב לפעמים אנשים, מחלוקות במשפחות. אומרים, חברים, אתם מסכנים את עצמכם, כולכם בסכנת נפשות. אתם לא מבינים. מה תרוויחו? רבים על כסף, על כבוד, על מעמד, על פה, זה אבא נתן לזה. רגעו כבר, זה לא קשור לעניין. אתם צריכים להבין שאתם מסכנים את כולם. בית כנסת שיש בו מחלוקת, אל תתפלל שם. אל תתפלל שם. רבותיי, משנה ברורה כותב, בית כנסת שיש בו מחלוקת, עדיף להתפלל ביחיד מאשר להתפלל בו. זה נורא, מה זה מחלוקות בתוך בית כנסת? מה המקום לזה בכלל? מה המקום לשטויות הללו? כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאתה תדע להעריך את מה שיש לך. ולא תסתכל על הצלחת של השני. הדשא של השני תמיד יהיה יותר ירוק, זה לא יעזור לך. זה בזמן שלא תעבוד על המידות שלך ולא תתקן את הזום של המצלמה של העין השלישית. לא תתקן, לא תנקה את העדשה של העין השלישית, אח שלי. אתה תסבור מזה כל ימי חייך. כל מה שיש לך, אין לך. כי תמיד אתה מסתכל על מה שאין לך, על מה שיש לשני. אף פעם, אמרתי לך מה אומר הבעל השם טוב. למה השם לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? למה? הבעל השם טוב, כי את מה שיש לו הוא לא רוצה. אתם מבינים כמה זה אמור? כי מה שיש לו הוא לא רוצה. זאת אומרת, גם אם ניתן לו גם את מה שהוא רוצה, עכשיו גם זה הוא לא ירצה. אז זה לא ייגמר, אז אי אפשר לעזור לו. הוא חולה. אתה צריך לטפל בעצמך, אתה חולה. תשמח במה שהשם נתן לך, בן אדם. תהיה מאושר בחלק שלך. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. אל תבזול לצדדים, בן אדם. לא משנה אם זה בעבודת השם, לא משנה אם זה... מה שלא יהיה. לא מעניין מה קורה אצל השני. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, אנחנו נראה בפרשת בלק שבלעם אומר רשע זה, מה טוב הוא עליך יעקב, מה רשי אומר שאין פיתחיהם מכוונים זה כנגד זה, הפתח של זה לפה, הפתח שלו לשם, אף אחד לא יראה מה קורה אצל השני, לא מעניין מה הולך שם, אל תפתח עיניים אל השני, זה לא מעניין אותך, מה יש לו, מה אין לו, מה הולך, זה לא מעניין אותך, אתה נולדת לטפל בעצמך אח שלי, איך יכול להיות שיש לך זמן להתעסק עם האחר? תראה מה הוא עשה, תראה מה הוא עשה. מעל הסולם, מעליו השלום כותב. רבי יהודה לייבה של הגלה ושלום כותב. יש אנשים שאוהבים להתעסק עם אחרים. למה הוא ככה וזה ככה וזה, כל הזמן יש לו דיבורים. כל הזמן הוא טעון על אנשים. בבית כנסת זה לא עשה ככה וזה עשה ככה וזה אמר ככה. היה מפעמים שהתארחתי בשבתות במקומות. שאנשים מבוגרים, אני אומר לכם, ממש לרחם עליהם, מסכנים. ממש מסכנים. הם מתים להראות שהם יודעים משהו, מסכן, הוא רק מכל, אין לו תורה, אין לו כלום. מה הוא יודע? הוא יודע לקרוא פסוקי דזמרה. מי שיודע לקרוא פסוקי דזמרה, בתי כנסת נחשב לגדול הדור. זה וואו, קורא פסוקי דזמרה. חזק וברוך. מה הם עושים בלעדיך? אז הוא יודע. אז בשבתות נותנים לילדים לקרוא פסוקי דזמרה. אתם יודעים, זה לפעמים יש ילדים חילונים, בבית חילוני הוא בא לבית כנסת, הוא קורא פסוקי דזמרה, הילד מרגיש כאילו עשו אותו מלך. הוא בא לבית כנסת בתענוג, בשמחה, וזה גורם לו להישאר, ובסופו של דבר אולי הוא נכנס לישיבה, אולי יהיה גדול דור. יש כאלה מבוגרים, שעברו המבוגר, כמו ילד קטן, אותו דבר. הוא מתבאס, למה לא נתנו לו לקרוא, למה נתנו לילד הזה? אז הילד אומר, שיר למערות, עשה עיני הלר, ממה אני אבוא עזרי. עזרי. שמה אתה מבלבל את המוח? מה אתה רוצה ממנו? גם אם הוא טעה, לא יודע במה. מה זה קריאת התורה? תעזוב אותו. הוא לא ירצה לבוא, הוא מתבייש. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. הוא טעה ואמר צאתך. צאתך. זה כיף לשמוע את זה? זה מעצבן. הילד הזה לא ירצה לקרוא יותר. הילד הזה בשלב הבא גם לא יבוא יותר לבית הכנסת. מי ישלם על זה? אותו איש. התינוק הזה המגודל בין 50, 60, 70, אהבל שלם. לא יודע לזהות מציאות. הילד הזה מותר לו לטעות. אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. זו הדרך. עזוב אותו. אתה רוצה ללמד אותו? וואלה, באמת? אתה מוכן להשקיע מהזמן שלך? בוא נראה אותך. אחרי התפילה, תיגש לילד, אמרת לו, אתה קראת כל כך יפה, אבל תראה, תראה אם אתה תעשה את זה גם טוב עם הניקוד, זה יהיה נפלא. אתה רוצה שאני אלמד אותך? מה, אני מורה? אתה לא מורה, אז תום את הפה. שב בשקט ואל תתערב. זה פשוט מדהים. אני אומר לכם, רבותיי, ילשים כמו ילדים קטנים, תעלה לקרוא בתורה. צבא על קורא, שכאלה לא יודעים לקרוא וגם מתקנים אותך. הוא מתקן אותך, אתה אמרת טוב, הוא מתקן אותך לא טוב. אולי תשתוק.
מה אתה מחפש עכשיו? להראות שאתה יודע? שטוב, יש אחד שמתקן, הוא יעשה את העבודה, הכל בסדר, שב. למה אתה עושה רעש? למה תפגע באותו אחד שקורא? הוא קורא מתוך חומש עם נקודות והוא טועה. בעל הקורא קורא בספר תורה, אין שם לא נקודות, לא טעמים, לא כלום. והוא זוכר את זה בעל פה, איך צריך להגיד, איך צריך להגות את זה נכון. אתה חכמולוג עם ספר? מה אתה צועק? למה אתה פוגע בו? עזוב אותו. תן לו. תן לו את הכבוד המגיע לו. הוא קורא, הוא הכין. בשבילך הוא קורא. הוא עושה לך טובה. בלעדיו אתה לא יוצא את חובת קריאת התורה בשבת. תן לו לקרוא. יש לי ידו סומך. הוא טעה, הוא יעזור לו. כולם צועקים. למה? לא טוב. צריך להיות בגדר חכם הרואה את הנולד. אתה אומר מילה? תצפה מה יקרה אחרי המילה. אתה צועק על הילד שלך? תצפה מה התוצאה של המילה שלך. זה יזרבן אותו, זה יזרז אותו, זה יעזור לו, או שמה זה יקבור אותו. לא קודם יורים, אחרי זה בודקים אם יש נפגעים. אח שלי, מילה זה יריעה. תעצור, תחשוב. עין השכל, רבותיי, סוף מעשה במחשבה תחילה. תפתח את המוח שלך ותתבונן מה אתה הולך. כל פעולה שאתה עושה, נכון לעשות או לא נכון לעשות. ואם נכון לעשות עכשיו או אחר כך. לא סתם, רבותיי, לעשות מעשים ואחרי זה להתחרט. רבותיי, אחרי זה כבר מאוחר, חלב נשפך, אתה יכול להתחרט עד מחר, הוא על הרצפה, אין חלב. לפני שישפך החלב, לפני שתראה את החץ, החץ, הלשון שלו זה כמו חץ. לפני שהוצאת מילה, תעצור ותחשוב. אם מילה בסלע, אומרת הגמרא, משתוקה ביתרן. אם מילה עולה סלע, עולה שקל, שתיקה עולה שניים. שואל החזון איש, תגיד לי, איך זה יכול להיות שמילה בסלע שתיקה בשתיים, יוצא, הרי כל מילה זה סלע. והחפץ חיים עשה חשבון, שבדקה אדם יכול להגיד 240 מילים, יוצא, שאם אני שותק דקה, הרווחתי שתיים. אבל אם אני מדבר דקה, אז הרווחתי 240, אז איך היחס? שאלה, חזון איש, ככה הוא שואל. אתם יודעים מה הוא עונה? לא. ששתקת דקה של זמן, של 240 מילים, זה נהיה 480 ולא 2. שתיקה של דקה זה 480, בגלל שאפשר לומר 240 מילים. שתוק. לדעת רבותיי, לבלום את הפה, זה אחד הכוחות הכי גדולים שיש על האדמות. שתוק. אל תוכיח. אני רוצה לומר לכם, אני לא אוהב לספר על עצמי כלום, אבל אני אספר לכם משהו. אני ברוך השם, בעת שיעותי פה ביהוד, מאז שאני נמצא פה כבר, בעזרת השם, ברוך השם, סייעתא דשמיא, לאורך ימים 30 שנה כאן, אני הדרכתי פה את כולם בדרך הזו. לא להוכיח, לא להקנית, לא להציק. אתה רוצה להגיד מילים? תגיד מילים טובות. תשבח, תפאר, תרומם. תעצים, תעודד, כן. לבוא ולהוכיח ולהגיד לילד כמה הוא לא טוב, כמה הוא דפוק, כמה הוא פגר, כמה אנשים מוציאים מילים, אתה שורף את הילד. זה לא טוב. זה חורבן. אני רוצה לספר לכם משהו. אספר לכם משהו שהיה איתי. אני, הילדים שלי, שאומרים, כולם למדו בישיבות. יש לי בשכונה מלא בתים של אברכים. שהם נהגו עם הילדים שלהם בקסח. רבותיי, יש ילדים בשכונה שלנו חילונים היום, שיש כאלה גם כיפור לא שומרים. מרוב שההורים שלהם ישבו עליהם ככה. אני רוצה לספר לכם משהו. הילדים האלה תמיד היו אוהבים אותי, כי תמיד שהייתי רואה אותם בשכונה, מה שלומך, איך אתה מרגיש? בשביל לא שאלתי אותו, אתה מניע תפילין? לא, מה, אני חוקר משטרה? הוא ישנא אותך. תמיד רק מה שלומך, איך אתה מרגיש? מה, איך אני אוהב אותך? אתה נשמה טובה. תבוא בשבת בשיעור. היה אחד מהם. שהצלחתי לגרור אותו, והגיע ללמוד אצלי בישיבה אז באור יהודה, אחרי שעברתי מיהוד לאור יהודה. אתם יודעים מה אמר לי? אתם לא מאמינים. אמר לי, כבוד הרב, אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך. אבל אתה יודע, את מי אני הכי שונא בעולם? אמרתי לו, את מי אתה שונא? אמר לו, תראה, אם יש לי רובה, יש לי כדור, קלח, ויש לי בורה כדור אחד, ועומד לי פה מחבל, ועומד אבא שלי, הראשון אני מכבד את אבא שלי. אני קיבלתי פלצות, רוצה להגיד לי, אתה מפגר, מה אתה מדבר? אמר לי, אין בעולם בן אדם שאני שונא כמוהו. אמרתי לו, למה? אמר לי, כל הזמן מהיר לי, אתה ילד טמבל, אתה מפגר, אתה יושן, אתה לא זז, אתה לא עושה, בחיים לא שמעתי ממנו מילה טובה, בחיים לא חיבק, לא נשק, איזה אבא זה? אני לא רוצה אותו! שימות!
אתם מבינים על מה אני מדבר? אני רוצה לומר לכם, אני אספר לכם סיפור. יש לי בן שקוראים לו אבינוע. בטח הרבה מכם מכירים אותו. הוא היה לומד בישיבות. והוא למד בישיבה בבני ברק. יודעים, יודעים לתחמן את האבא שלהם. אבל אוף השמיים יוליך את הכל. מה שאני צריך לדעת, אני יודע. אני הולך לבית הכנסת בערב, ומישהו פוגש אותי. אחד החברים שלו. הרב, אני חייב להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? אמר לי, איפה אבינוע? איפה אבינוע? בישיבה בבני ברק. אמר לי, הרב, אל תגיד לו שאני אמרתי, אבל בגלל שאתה הרב, אני לא יודע, כואב לי הלב. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, היום, עזב את הישיבה, הוא יצא, הוא אומר לך שהוא בישיבה, לא בישיבה. הוא הלך פה לקולנוע, והוא ראה סרט שקוראים לו סטפ-אפ. סטפ-אפ, שעוודה. היה לי סרט, סטפ-אפ, סטפ-אפ, לא שיהיה סטפ-אפ. אמרתי, תודה רבה על המידע, הרב, תגיד לו שאני אמרתי. מי אותה? הגעתי הביתה ואני יושב בשולחן בסלון ואני לומד. הילד נכנס, אבא שלום, שלום אבינוע, מה שלומך? משה, איפה היית? בישיבה. אמרתי, אבא משה אפשר. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי איזו שאלה, סוגיה, מה זה סטפ-אפ? ברור. איזה העיניים צמימות. אמרתי לו, תגיד, היית בישיבה, גם בקולנוע יושבים. אבל זה נראה לך הגיוני שאתה במקום הישיבה עובד עליי והולך יושב בסרט? תדע לך, אבינו, אני מאוד אוהב אותך. אבל אתה חייבת לי מאוד. אתה לא מבין מה עשית לי. ישבתי ובכיתי. זהו, לא דיברתי איתו יותר. אתם יודעים מה קרה לו. למחרת אני פוגש אותו בחור, הוא ניגש אליי, מה אומר לי? הרב זה רדה. אין דברים כאלה, אני יודע מה קרה. אומר לי, הוא פגש אותי, אמר לי, אל תשאל אבא שלי, תפשתי, אני יודע מי אמר לו. אמר לי, עכשיו אני עומד מולו ולא נעים לי. מה אתה אומר? מי גילה לו? שחק אותה. אז הוא אומר לו, אני רוצה להגיד לך משהו. וואלה, אם אבא שלי היה צועק עליי, הייתי עוזב את הישיבה, וואלה, זורק הכל. אתה לא מבין, אבא שלי בכה, לא אכלתי לישון בלילה. אני מבטיח לך, אני יכול לתת לך מילה, בחיים אני לא אכנס לקולנוע. אבל גם שהילד הזה עזב, כביכול, הוא אף פעם, הילדים שלי לא חילו שבת, חס ושלום. הניחו תפילין תמיד ושמעו שבת. רבותיי, הוא אמר לי, בחיים הוא לא יעז להיכנס לקולנוע מהזעזוע שהוא קיבל. עם כל מה שהיה מסתובב. ברוך השם. להיות בן שיהיה בריא עכשיו שהתחתן אוריאל, היה רחוק, עם כל החבר'ה מסתובב. מילה, היה חוזר בארבע בבוקר, חמש בבוקר, מסתובב בסרטים, מילה! לא, מכנס עין קצרות, גופיה, הולך לים, מעורב, מילה! רק מתפלל. רבותיי, בן אדם התחתן, ברוך השם, אישה יראת שמיים. בא אליי, אומר לי, אבא, אני רוצה ללמוד בכולל. זה ילד שהיה לומד 16 שעות ביממה, הוא היה נכנס לשתי בלח אצלנו בשכונה, יושב לומד עד השעות הקטנות של הלילה, הוא באים אליי כל החסידים. תגידי, זה הבן שלך? זה הבן שלך? מי זה? הוא לומד? זה לא יאומן. וירד. אותה הוא חזר, הוא נכנס לכולל. הוא לומד בכולל כמה חודשים, הוא אומר לי, אבא, הוא הולך עם חולצה לבנה, אברך! הוא אומר לי, חברים שלו רואים אותו, זה לא יכול להיות, זו אתה מבלבל את המוח. אמר לי, אבא, אני מרגיש שבחיים לא עזבתי את התורה, זה לא יאומן, אני חוזר. אותה אנחנו לומדים חומר לא פשוט. טור ושולחן ערוך, ובית יוסף, ונושא כלים, ומשנה ברורה, והאחרונים, ומרן הרב עובדיה והכל. אני עושה להם מבחנים, רבותיי, כל מבחן מאה, באיזה בקיאות, מפחיד. אמר לי, אבא, אני לא מבין איך הייתי שם. לא מבין איך הייתי שם. אם אני הייתי הולך איתם בדם ואש ודמרות עשן, לא הייתי רואה אף אחד מהם בחיים. בדרך של תורה. חיים לא. כל זה, מילה בסלע משתוקה ביטרן, סתום את הפה. אנשים אומרים לי, חתוק. אמרתי לו, שתוק. שתוק. אין מה, שתוק, תאכל את הלב. תבכה, תתפלל, זה יעזור. תצעק עליו, הוא יתרחק, הוא יברח. אף אחד לא אוהב להיות במקום ש... קשה. חבר'ה, קשה, הדור הזה קשה. כן, אני מבין אותם. אבל צריך לחבק. צריך לאהוב, אף פעם לא ריחקתי ואף פעם לא דחיתי, אין מצב, אין דבר כזה. צריכים לדעת רבותיי, שהמחלוקת, המרחק שהמחלוקת יוצרת, מה זה מחלוקת? להיחלק, אני פה ואתה שם, לקטלג. אין מחלוקת רבותיי, כולנו בני איש אחד אנחנו, כולנו מחוברים. אז השני מעד, אז אחד שיפול ברצפה ברחוב אז תבוא תן לו בעיטה. תזרוק אבן אחר הנופל. מה אתה נופל? נעל אבוק. תגיד לי, אתה נורמלי? לא מספיק נפל, גם תמעט בו. תן לו יד, תעזור לו להתרומם. מה אתה רוצה ממנו?
אומר בעל הסולם, אני חוזר למה שאמרתי כרגע. אומר בעל הסולם, אנשים מתעסקים, מה עם ההוא ומה עם ההוא, ולמה אתה ככה ולמה אתה ככה. אומר בעל הסולם, בוא נסביר לך משהו. אתה כנראה לא מבין כלום. אומר בעל הסולם, רבי יהודה לבש לגלה ושם סוגם לכל ישראל, אומר ככה. תראה, הייתכן שיש בבית חולים, בר מינן, שני חולים סופניים. בר מינן. שתיהם שוכבים אחד ליד השני במיטה. על מה הם חושבים כל הזמן? אתם יודעים על מה? לחיות. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אדם רוצה לחיות. אין תאווה בעולם כמו לחיות. מתי? לא במצב רגיל. במצב שזה איננו. אדם עכשיו בים תובע. מה הוא חושב? אני רוצה, לא רוצה למות, זה לחיות. הוא מלחם על החיים שלו. אין תאווה יותר גדולה מזה. זה הדבר הכי גדול, כי כל אשר לאיש ייתן, אדם מוכן לתת הכל רק תשאיר אותי חי. אומר בעל הסולם, מה חושב ראובן במיטה? לחיות. מה חושב שמעון במיטה? לחיות. מה עושה ראובן כל היום אם הוא יכול? מתקשר לרופא ההוא ולרופא ההוא ולעסקן ההוא, תעזור לי, אולי הוא... והשני אותו דבר. אומר הרב, הייתכן שראובן יתקשר כל היום לרופאים בשביל שמעון, ושמעון בשביל ראובן? הוא לא רואה אותו בכלל. בונו של עולם, קח אותו, תשאיר אותי, הוא כבר עשה את שלו בעולם. אני אומר לך, אני יותר טוב. עזוב אותו, מה הוא ייתן לך? תראה אותי, אני אומר לך, אני אהיה חבל על הזמן. אף אחד לא רואה את השני. אומר בעל הסולם, תדע לך, אתה יודע למה יש לך זמן להתעסק עם השני? כי אתה לא מבין כמה אתה חולה. אם היית מבין כמה אתה לא בסדר, כמה אתה חולה, כמה אתה חסר, כמה אתה צריך לזכות לעולם הבא ולנצל את הכישורים שלך, את מה שיש בך, לא לך זמן להסתכל על מישהו אחר. יש לך זמן להסתכל על מישהו אחר? כנראה שהמחרה לך כל כך קשה שאתה אפילו לא מבין במה אתה חולה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. ולא יהיה כקורח וכעדתו, יש לב בתורה. לא יהיה כקורח וכעדתו. אל תעשה מחלוקות בבית שלך. לא בינך לבין האישה, לא בינך לבין הילדים, לא בינך לבין חמיך, לא בין חמותך, לא בינך לבין הגיסתך, לא אשתך והגיסות. תרחיק מהבית מחלוקת. רבותיי, אני אומר לכם, לא בעיה במזוזה ולא בעיה בתפילין שלך, בעיה בראש שלך. תפסיק לדבר לשון הרע, תפסיקו לעשות פילוג, תפסיקו לעשות בלגן. רבותיי, דורו של אחאב מפחיד, אני אומר לכם, זה אחד המילים הכי מפחידות. דורו של אחאב, כולם עובדים עבודה זרה. רבותיי, עובדים עבודה זרה ברמות שאין דברים כאלה. אין דברים כאלה, כולם עובדים עבודה זרה, מכניסים את הקדוש ברוך הוא פצצות. הולכים למלחמה וחוזרים שלמים, מנצחים. דורו של שאול המלך אין עבודה זרה בכלל. הולכים ונופלים. למה? אומרת הגמרא, בדורו של אחאב, כמה שהיו עובדים עבודה זרה, היה ביניהם אחדות. לא היו מדברים דלטוריה. מאיפה הראיה? אומרת הגמרא, הנה תראה, דורו של אחאב, אליהו הנביא החביא 50 נביאים, 50 נביאים במערה, והם מאכיל אותם לחם ומים. איך לא הודיעו את זה לאחאב? אפילו שידעו, אף אחד לא סיפר לאחאב. הם יודעים, אליהו הנביא זה הדוס, וזה החרדי, והוא רוצה להרוס לנו את העבודה זרה. לא יזו להלשין. אין דלטוריה, אין דבר כזה לשון הרע. היו הולכים ומנצחים. דורו של שאול, כמה שהיו, דואג האדומים, מלא הלשנות, מלא... הלו, הולכים ונופלים. שימו לב איזה פסוק הגמרא דורשת. אומרת הגמרא על הפסוק. חבור עצבים אפרים, אנחנו. יחלק ליבם, אתה יהיה שמו. מה פירוש? חבור עצבים אפרים, עצבים זה עבודה זרה. עצביהם כסף וזהב. חבור עצבים, אפרים. אפרים הם עובדים עבודה זרה, אבל הם חבור, הם חבורה אחת, הם אוהבים אחד את השני. אומר כשברו למלך המשחית, אנחנו, אין לך רשות לגעת בהם. הם באחדות. יחלק ליבם, אנשים שהלב שלהם חלוק, אתה יישמו. בשנייה הראשונה שמכה בהם. אתם מבינים מה שקורה כאן? לעשות מחלוקת? זה אש. זה אוי ואבוי. רבותיי, קורח לא מת כמות כל האדם. קורח ועדתו לא מתו כמות כל האדם. משה רבנו מבקש את זה מהקדוש ברוך הוא באולטימטום. אם בריאה יברא השם. אם בריאה, אם בראת כבר פה לארץ, מוטב. ואם לאו יברא השם עכשיו. עכשיו אתה בורא. ואתה בולע אותם שיבלעו שלמים וחיים בתוך האדמה. וכך היה. וכל ישראל נסו לקולם. רבותיי, כל אימים, צרחות אימים, שאיבה. אתם משום וקום, לוקח את כולם מהבתים, מהחלונות, תינוקות בני יומן. תינוק בן יומו, היום נולד, נשאב לתוך האדמה. מה עשה התינוק? תינוק? הוא לא חטא. משיש מחלוקת,
אינדרלמוסיה באה לעולם ולמה בחינה בין קטנים לגדולים, בין כלום, הכל נעלם. שכל אחד מאיתנו יבין, רבותיי, להיות במחלוקת זה דבר נורא והיום. למה נהיה מחלוקת? כמו שאמרתי בהתחלה. מאיפה היא מתחילה? מזה שמסתכלים על הדשא של השני, מה יש לשני ומה אין לי, למה דווקא לא, למה הוא בנה, למה הוא עשה, למה יש לו, למה אין לו. אני יום אחד רציתי להרחיב בבית איזה חדר. לא שמעתי טיעונים כאלה בחיים שלי. אז כולם בשמחה אחד אומר לי, תשמע, יש לי בעיה? מה הבעיה שלך? אללה, אתה שם, איפה אתה ואיפה אני? בגיבוש שלך בכלל. לא. אחרי כשאתה תבנה, הבית שלך יהיה שווה יותר. נכון? אז למה על חשבוננו שיהיה לך בית שווה יותר משלנו לך 5 חדרים? חשבונך? מה, אמא שלך משלמת את זה? מה חשבונך? לא! אם אתה עושה את זה, אז אתה חייב לבניין. תעשה שיש בכל הבניין. אמרתי לו, עושה, אני אעשה לך גם קבר מזהב, אני אעשה לך. תגיד לי, אתם נורמליים? איפה נפל לך השכל? אמרתי לכם מה אמר פעם הרב אלישיב, אני חושב שזה הרב אלישיב, זה היה הרב שלמה זלמן, נוריד באחד משני הצדיקים הללו, באו ואמרו לו, הרב, יש בירושלים הרבה מקרים של אסונות כבדים, מה זה, בגלל השבת, הפריצות, מה זה? אמר להם הרב, לא שבת, לא פריצות, לא כלום. שאנשים בירושלים יפסיקו להתלונן על החברים שלהם שמרחיבים את הדירות שלהם בעירייה, יפסיקו האסונות. כואב לו הלב, למה הוא בנה? אני אומר לכם, רבותיי, לפעמים אנשים משני רחובות הולכים להתלונן בעירייה, למה הוא בנה? תגיד לי, אתה גר פה, מה אתה רוצה? כואב לו הלב, יש לו צרות עין. צר עין, האדם הזה רע מעללים. מה יש לך? למה יש לך צרות עין בנסיעתו של נשיאותו של ניצפן בן עוזיאל? חסר לך משהו, קורח? מה יש לך קינה בארון? חסר לך משהו? מה הוא מקנה ויקנו למשה ואהרון במחנה על העם? משה הוא קינה. אתה במשה מקנה? אם אתה טוען כל עם השם, כולם קדושים ובתוכם השם, מדוע תתנסו על קהל השם? מה אתה טוען? בית מלא ספרי תורה, לא צריך מזוזה. ציצית כולה תחלת, לא צריך פתיל תחלת. במילים אחרות רוצה לרמוז. כל הידע כולם קדושים, לא צריך מנהיג. ועל מה אתה מתווכח? אני רוצה להיות מנהיג, אבל אתה אמרת שלא צריך מנהיג. כן, מנהיג כזה לא, כזה כן. זה קוקו, זה כוחה של פוליטיקה. תדעו לכם, פוליטיקה זה חורבן. אדם צריך לדעת. להכיר את הקדוש ברוך הוא. לדעת שיש מישהו שנתן לחבר שלך את המעמד הזה, זה שלו. הגמרא מסכת סנהדרין אומרת, אפילו ריש גרגותא משמיא מכריזין עליו. אתם יודעים מה זה? זאת אומרת, אדם שיהיה ראש עיר, ודאי שמכריזים עליו. ראש ממשלה הכריזו עליו בשמיים. כל אחד שנהיה משהו, אומרת, אפילו ריש גרגותא, ראש השואבי המים. איזה מעמד. גם הוא הכריזו. ואתה בבל את המוח. זה הכריזו בשמיים, זה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אתם, לכן אתה וכל הדעתך נועדים על אדוני, ואהרון מהו קיטלינו עליו, אמר שלמה משה רבנו, אני אגלה לך סוד. אתם לא נועדים על אהרון ולא עליי. ואהרון מהו קיטלינו עליו, הנועדים על השם. לא עלינו תלונותיכם כי אם על השם. לכו אליו, אל תתנונן אצלנו. אנחנו קיבלנו את המועמדות, אני, השם רדף אחריי שאני אסכים לקבל את המועמדות. זוכרים, כן, במצרים. גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך על עבדך, לא יש דברים. השם כופה אותו, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. טוב, נו, אין ברירה. אז אתה בא להגיד למשה רבנו שהוא מחפש כבוד, הוא מחפש מעמד. אוי, וואי. לפה להגיד על גדולי ישראל שמחפשים כבוד ומעמד? אין מילה יותר הזויה מזו. אין שטות יותר גדולה מזו. גדולי ישראל מעולם לא חיפשו כבוד ולא מעמד. רבי עקיבא איגר, עליו השלום, אי אפשר לתאר, רבותיי, אם זה היה האיש. לכן, מזכיר את השמות האלה, צריך לרעוד, לרעוד שמזכירים אותם. חתם סופר, רבי עקיבא איגר, צריך לרעוד. גדולים שבגדולים, מפחידים, היו מעניקים חמה בקומתם. מפחיד. רבי עקיבא איגר היה ענב ברמות על. יום אחד הביאו אותו עם העגלה לעיר, וכולם מחכים שהרבי עקיבא איגר מגיע, היה גדול, גדול דור. אז היו כולם עוזבים את החנויות, סוגרים אותם, וכולם מחכים בחוץ, ומחיידים שם שלטים, וצדיק בא לעיר. ועקיבא איגר קלט את התמונה, הוא ברח מהעגלה. עכשיו העגלה מגיעה, יבוא הרב, יבוא הרב, אין רב. חיפשו אותו, בסוף מצאו אותו בבית של הגביר שהיה צריך להיות אצלו. רב, מה עשית זה כולם? אז תגיד לי, מה אתם רוצים לגבור אותי? מה אתם מכבדים אותי? מה זה שטויות האלה? אני לא רוצה את זה. הם מחפשים כבוד, הם מחפשים שיגידו להם כל הכבוד, שיגידו...
מחפשים את זה ובורחים מזה, מן הכבוד המדומה הזה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, שהשם שתל את הצדיקים בדורות, ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים שהם מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור, שנאמר צדיק את המר יברח. כל אחד צריך לדעת, אנחנו רבותיי נאמנים לתורה, נאמנים לצדיקים, נאמנים לשם יתברך, הולכים בקו ישר, לא מסתכלים לצדדים, לא אכפת לי מה יש לשני, לא בתורה, לא במידות, לא בדרך ארץ, לא בכסף, לא בירת שמיים, לא באיזה אישה יש לו, לא תחמוד בית רעיך, עבדו, שורו וחמרו וכל אשר אל רעיך. שואל החתם סופר, מה? אם אמרת לא תחמוד בית רעיך, שורו, בסוף אמרת כל אשר אל רעיך, מה זה כל? הכל. אז מה ספרת? שורו, עבדו, חמרו, כל, של מה? או שלא תגיד כלום, או שתתחיל לספור את הכל. ביתו, שורו, חמורו, אופניים שלו, האוטו שלו, תתחיל עכשיו למנות לי את הכל. אם אמרת כבר כל זה, כולל הכל. אתם מבינים את השאלה? תשובה. עונה, אתה מסופר? לא, אח שלי. אם אתה מסתכל על האחר, אתה רוצה ללמד אותך איך לא תחמוד. אתה רוצה ללמוד איך לא חומדים? אחרי חמדה הזה. זה קשה. מה תעשה? אומר לך, אתה מסופר, מה יש חבר שלך? יש לו דירה. אתם יודעים מה פעם מישהו סיפר? מישהו חמתו נפטרה, מישהו שואל אותו מה היה לה? אומר לו וילה, וולבו, מישהו גם שואל אותו מה היה? הוא מדבר על הירושה כבר, היה לה וילה, וולבו, היה לה עסקים, נשאר מלא כסף, אח שלי, זה בסדר, הוא שמח שהיא מתה. אומר לך אדם סופר, תגיד לי, אתה מסתכל על חבר ואתה אומר, וואה, איך אני יכול לא לקנות פה? רגע, מה יש לחבר שלך? יש לו וילה, יש לו מרצדס, יש לו עסקים, יש לו, רגע, תמשיך, מה יש לו עוד? יש לו סוכר, הוא חולה לב, יש לו גם צרות מהילדים, צרות מהאישה. אומר לך, אתה מסופר, אומר לך, קשקוד, שמע, אתה רוצה את שורו חמורו? תיקח גם את כל אשר לרעך, גם את המחלות שלו. לא, לא, תודה! אז סתום את הפה שלך. מה אתה בבלת המוח? אתה יודע את הצרות שיש מאחורי זה? ואתה, אני יושב עם אנשים. אני אומר לכם, ישבתי איתו פעם, לא פעם, אנשים שנראים מיליארד דולר, לא מיליארד, בסדר? אני אומר, באמת אשרים. אתה יושב איתו שתי דקות, תמיד שזה אחד האנשים הכי אומללים עלי אדמות. צרות מאשתו, צרות מהילדים, זה רודף אותו, זה, זה, משפטים, סיפורים, יו! רבותיי, אי אפשר לחיות, אני לא יודע איך הבן אדם הזה לא מתמוטט מהתמוטטות עצמי. לא יודע איך הוא לא מקבל שבץ. מזעזע! שבץ שווה כל הכסף שלו, תגיד לי אתה. המדרש אומר, ובזה אני מסיים, לא המדרש, רבינו תרגום יונתן בן עוזיאל, כדאי לכל אחד מכם לקרוא תרגום יונתן בן עוזיאל לפרשה הזאת. מבין! אומר תרגום ידן עוזיאל, למה קורח חלק על משה רבנו? כי היה לו מלא כסף. כי הוא לקח את האוצרות של פרעה ממצרים. והוא הרגיש שיש לו כסף, אז אני בא למאה. ואם אני בא למאה, אז אני בא לדעה, אני יכול לחלוק אפילו על משה רבנו. זה מה שנקרא, יש עושר שמור לבעליו לרעתו. לאן העושר לקח אותך? לבר פי פחת. מה אתה מתגאה בעושר? למה אתה תיקח אותו איתך? כוח לקח איתו את האושר. היחידי שהלך לאדמה עם האושר. גם הכסף, כל מה שהיה להם, אפילו סיכה, אומרים חזל, שהייתה בבית שלהם, נכנסה לאדמה. למה? שלא יישאר זכר מהמחלוקת. גם סיכה שהייתה של מחלוקת לתוך האדמה. היחידי שהלך עם האושר לתוך האדמה, הוא לקח איתו את הכסף. לא נשאר מזה כלום. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. ללכת בדרך ישרה. לא להסתכל לצדדים, אח שלי, קדימה! קדימה ללכת ולבטוח בשם השם יתברך ולדעת מה שהכי טוב לך זה מה שהשם נתן לך. הוא היטיב לנו, הוא מטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמל לנו, הוא גמל לנו, הוא יגבל לנו, הכל זה הוא. חוץ ממאין, הוא, הוא, הוא. אין כלום חוץ מהוא. מה יש בעולם הזה? אין עוד מלבדו. היחידי זה הוא. הוא איננו. והוא גם איננו. מי? אתה, אני והוא שיענה. שום דבר חוץ מזה, הכל פטה מורגנה. מה שאתה מסביב זה הכל דמיונות. אין כלום. שאני והוא שיענה. בעולם יעזרנו לדבר כבוד שמו, שנזכה באמת להתחזק בתורה בירת שמיים, במידות טובות בדרך ארץ, לא לקנא באף אחד, להיות שמחים מחלקנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.